השלב השישי הוא הכנסת כסף. ליוטיוברים יש כמה דרכים להכניס כסף. הדרך הראשונה זה על ידי שיוטיוב משלם לכם כסף מפרסומות על הערוץ שלכם. יוטיוב עושים את זה רק מתי שיש לכם יותר מ-1,000 מנויים וגם 4,000 שעות צפייה תוך 365 ימים. יש עוד כמה דרכים להרוויח כסף דרך יוטיוב, אבל בסרטון הזה אני לא אכסה אותם. הכסף שתקבלו מפרסומות על הסרטונים שלכם זה נהדר, אבל אם לא יהיה לכם המון צפיות, לרוב זה לא יהיה סכום גדול כל כך. הסכום שתקבלו על כל צפייה יהיה שונה לפי כל צופה. לדוגמה, 1,000 צפיות על ערוץ בנושא פיננסי ייתן יותר כסף מ-1,000 צפיות על תוכן גיימינג ברוב המקרים. הכסף שמקבלים ישירות מיוטיוב הוא לרוב לא מספיק כדי לכסות את כל ההוצאות, ולכן יוטיוברים מצאו דרכים אחרות להרוויח כסף. בין הדרכים הכי פופולריים זה חסויות על סרטונים. מתי שחברה עושה חסות על סרטון, היא תשלם ליוצר תוכן להכניס בתוך הסרטון שלו קטע שהוא מדבר על מוצר או אירוע שחברה רוצה שהוא יזכיר. יש עוד כמה דרכים להרוויח כסף, לדוגמה מכירת קורסים, מכירת מוצרים, שיווק שותפים ועוד. אחרי הכל צריך לזכור שיש המון דרכים להרוויח כסף, אבל כל אחד צריך למצוא שיטה שעובדת לו.